טוב. מה שאנחנו עושות כשלב ראשון, אנחנו יוצרים לעצמנו בסיס כדי שהתפוח יישב על, על בסיס ישר לגמרי. אני חותכת את התפוח לא חס וחלילה לחצי, לחצי מחצי. רק כדי שיהיה לי בסיס להעמיד אותו בצורה ישרה. כולם מוכנות? בצורה הכי ישרה שאפשר. עכשיו, מניחים את התפוח. את זה אנחנו נשתמש בהמשך, אנחנו שמים בצד. מה שמיוחד בתפוח ירוק, שהוא פשוט לא מתחמצן, הוא לא נהיה חום מהר כמו שאר התפוחים. המיקום, הלוקיישן של החריץ שלנו, הולך להיות באמצע. מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים מצד ימין של הקו האמצעי, חריץ דק דק דק, ומצד שמאל חריץ דק דק דק. ואז, רגע, זה מה שיוצא. ואתם שומרים את זה ולא אוכלים את זה. כולם ראו את החריץ שיצא? שלב הבא אנחנו נכנסים, אותו דבר, קצת יותר עמוק. תיזהרו לא לעשות את החריצים של בתוך התפוח. יותר מדי עמוקים, כי אחר כך לא יצא לי את הכוסות השניים, בסדר? תעשו את זה בעדינות. כולם מפסיק להיות עדינות. אז רגע, מה עושים עכשיו? תנסו, כל שאר הבנות לעשות את זה ממש דק, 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 דק. בסדר? צריך עוד אחד? עוד אחד. כל מי שהתקלקל, אל תדאגו, זה פקטין, הפקטין נדבק. ועוד אחד, אתם רואים? רואים עוד אחד? רגע, עוד אחד רוצה שנוציא? מה עוד? מה אמרת שאנחנו עושים? אין לי כנפיים. את צריך עוד אחד? כן. מי שנגמר לה, נגמר לה. אל תדאגו. תסתכלו, אתם... דרך אגב, הנה, ראיתם מה? ראיתם? הכנסנו אחד בתוך השני, שמנו את זה בצד. ואנחנו עכשיו עושים את אותו תהליך בצד ימין ובצד שמאל. אז לעשות את זה דק, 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 ממש דק. הנה, אתם רואים איזה קטן הוצאתי את הראשון? שימו אותו בצד. זה יצא ממש כמו עלה. כן, את רואה? בדיוק. דרך אגב, תראו, קרה לי שאחד נפתח, מה אני עושה? אני שומרת אותו כי אני יודעת שהבא אחריו ישמור אותו סגור, בסדר? באים מזווית. תיזהרו על האצבעות בנות. הנה, זה אותו דבר, נכנסנו. יוצא לי ממש אלים. אני אפסיק מסושים. איך עושים את זה שזה... וואו, אתה תזרן, יש לי סלט ביצים ומסביב ככה, מלא אלים כאלה. דרך אגב, תראו איך בינתיים הברבור שלי נראה, מהפרופיל הוא כבר נראה כמעט מושלם. רואים? רגע, זה הכנפיים? וואו. כבר הראש שלו. חכו, סבלנות. אז יהיה לו כנף כזו, נאמר. אוקיי. זה מספיק או... מה שאנחנו עושים עכשיו, את אותו תהליך, מי שגם עד עכשיו התפספס לה, יש לה הזדמנות לעבוד על הצד השני. למה? החוכמה היא לעשות את זה, להתחיל ממש דק. אני חושבת אם זה חריף, ועכשיו לקחת. מה ממי? מה ממי? זה הגדול מההתחלה. הוא יהיה מובך לך. כן, עם הניסיון זה יוצא כבר יותר טוב. קרבינג פרוט. את רוצה? יש. תראי באיזה. מה עכשיו? יש להם קוקינג. אוקיי, בנות, אתם רואים את היונה או את הברבור שיצא לנו פה? איפה הראש? תכף, רגע. תעשי רווחים יותר גדולים. את רואה איזה רווחים? של סנטימטר וחצי, כדי שזה יהיה ארוך כזה. עכשיו אנחנו רוצים לעבוד על הראש. מי שרוצה לעשות יונה, מי שרוצה ברבור, צריך לעשות את הצוואר יותר ארוך. אוקיי.
אנחנו צריכים לעשות ראש, אז אנחנו פשוט נקלף את החלק הזה ממש, כדי שתי הצדדים יהיו לי ישרים. ולא נחתוך אותו באמצע, נחתוך שלושת רבעי, ונוציא את הצד אחד שישאר לי אחד כמעט שלם. ומה שאני הולכת לעשות זה רש, כמו אל ככה וככה, בסדר? לא, לא ראיתי. ככה וככה, שישאר לי רש. מכל החלק הזה אני רוצה שישאר לי רש. אבל בשרית, עם הרבה בשר, להוציא רק קצת, אחת, שתיים. ראיתם את הרש שיצא לי? הבנתי. מכניסים את הקיסם בצורה כזאת. ותוקעים אותו בליבת התפוח. אני ממליצה לעשות את זה בחלק הכי דק. אוי, לא, נשבר לי. מי, הקיסם נשבר? זה זה עין. שזה לא יישבר, לא נשבר. וואו, it's so cute. Can I take it home to my husband? זה בשביל להשוויץ, זה לבעל ולילדים. חצי דקה בערך? כן, זה קשה. חבר'ה, תשימו רק אחד, כי הוא יוצא לשתי הצדדים. רואים? להביך, אתם רוצות? לא.